מאות מתנדבים נטלו חלק גם השנה באריזת מזון לנזקקים בסניף המרכזי של עמותת חסדי נעמי במסגרת יום מעשים טובים שנערך ביוזמת רוח טובה. וברוך השם יש פה מעשים מצוינים בזכות הגברת הדגולה שרי אירינסון שהיא לקחה את היוזמה הזאת וכל אלה חיילים שלה. ברוך השם יום שלהם עובדים פה מהבוקר עד הלילה, עושים פה אלפי משלוחים וזה יום גדול. המתנדבים הגיעו מכל שכבות האוכלוסייה, מנהלים ועובדים לצד חיילים ואנשים פרטיים שנרתמו למספר שעות והכינו ארגזים מוצרי מזון עבור נזקקים לקראת חג הפסח המתקרב. מה הביא אותנו? הצורך לעשות משהו. לעשות משהו ששונה מהעבודה היומיומית שלנו, שהיא עבודה די מתוכנתת וקרה, בלי נתינה כמעט, וזה מאוד משמח. אני כאן עם כל עובדי סקטור נדל"ן, שכולם כאחד התגייסנו למשימה היפה הזאת, ואני גאה להיות המנהלת שלהם. לי באופן אישי זה עושה המון שמחה, הגעתי לכאן עם תחושה של, של אושר. הכי שמחה בעולם להיות במקום הזה ולתת מעצמי, באמת, בדרך הכי בלתי אמצעית. על היום הראשון אמרו לי, אתה הולך לארוז לנזקקים, ואמרתי, אני בא. באנו פה לתרום, בעזרת השם, נעשה ונצליח ויהיה טוב, וכל עם ישראל נהיה יד אחת. זה בעצם המשמעות של פסח, שכולם ביחד וכולם ב... עוזרים אחד לשני. לי באופן אישי זו נותנת תחושה מאוד טובה, שאני יודע שאנחנו תורמים, שאני נותן מעצמי, שאני עוזר לזולת. אנחנו בדרך כלל רצים בריצות הפרטיות שלנו והסידורים, וזה קצת ככה נותן משהו ללב ולנפש. תחושה של סיפוק, תחושה של עזרה לאחר. אני חושב שהמחויבות שלנו כארגון ושלי באופן אישי, לעזור לאחרים ולתמוך באחרים, זה... מחויבות עליונה, ואנחנו נמצאים פה בשביל זה. חיפשנו איפה אנחנו יכולים לתרום מעבר לעבודה היומיומית שאנחנו עושים. הביאו אותנו לפה, באנו בשמחה, משהו 20 חבר'ה. אנחנו עושים את זה עם כל הלב, זה ממלא אותנו מבפנים. כולם הגיעו, כולם. גם כאלה שיש להם יותר קושי, כולם סמכו וכולם פינו את הזמן שלהם, לקחו בייביסיטר לילדים, בשביל שאפשר, כולם הגיעו במיוחד, וזה היה, זה מחמם את הלב הדבר הזה. אופן אישי זה מחמם לי את הלב, אני מרגיש תחושת סיפוק שאני משמח אנשים אחרים. זה ממש מרנן את הלב, איך שעם ישראל באחדות, אחד משנה לעזור לשני, זה ממש נפלא, אפילו אחד לא מכיר את השני, ויש יום חיבור כזה, יום חיבור של חסד, זה משריש ומכניס באנשים את הנושא של החסד. האדם צריך לתת בלי לרצות לקבל, הנתינה צריכה להפוך לאורך חיים.